זהו, אפשר להתחיל. ערב טוב רבותיי, ערב טוב חברים. התכנסנו כאן חגיגיים ואדורים כדי לחוג בשיר ובשמחה את מניין השנים לזו הפתחה. עשור של תקוות, עבודה ושלום. הוספנו עוד קמת, הלבנו שיער, משקל לא הפחתנו, החלטנו מחר. ידענו גם צער, שכול חברים,
כאבנו אבלם של משפחות והורים, אך בטרם הדעת נתנו למימוש התקווה, שולחה פה היד וגדעה התשלווה. והערב כל עצב נמחה מלבב, את נלגום עד תום כוס הידד למושב. נחייך ונשמח באושרם של בונים, נברך חברים ונצהיל הפנים. הקהל מתבקש לעמוד על רגליו לדקה דומייה לזכר חברינו שאינם איתנו היום. אפשר לשבת. חלקנו שמחות, חנקנו דמעות, ועת להמשיך במסכת הברכות. זקוף הוא הראש ואמיץ הוא הצעד, יעלה לברך יושב ראש הוועד. משקפיים על החותם, קמטים בי לחייו, על כתפיו עורמו כל צרות המושב. יעלה ויבוא ידידנו נדב. טוב, אני רוצה לברך את כל בית מושב שדות, ולמעשה, לא שומעים? שומעים? שני זווים. אני למעשה יותר רוצה לאחל לעצמנו שאת הזמן שנשאר, ולצערנו